היי, בנו, תקשיבו, הורדתי אפליקציה של שאלות טריוויה, בואו תראו. איזה ארץ הציעו להרצל על מנת להקים בה את מדינת היהודים? קפריסין, לבנון, אוגנדה או ניגריה? אבא, נראה לי אוגנדה. בואי נראה. התשובה הנכונה היא ג' אוגנדה. מזל שלא הקשיבו לי. יאיי! כל הכבוד! יש לי עוד שאלה בשבילכם. מנחם בגין לחם בצבא הפולני, רוסי, הונגרי או הגרמני? הצבא הפולני. תשובה נכונה מאוד! כל הכבוד! כאשר אני רואה שאתם מצליחים ומפליאים בתשובותיכם, ליבי נמלא גאווה. מי הכריז על הקמת מדינת ישראל? דוד בן-גוריון! כל הכבוד! בתוקף זכותי הטבעית וההיסטורית, אני מכריז על אפליקציה ציונית כאפליקציה ציונית, היא האפליקציה ציונית. אז אם תרצו, אין זו אגדה. תורידו כבר היום את האפליקציה ותתחילו לשחק ולשלוט בידיעות הציוניות שלכם. וואו, פשוט מדהים, אני לומד פה כל כך הרבה. עדיף הסמארטפון עם האפליקציה מאשר הסמארטפון ללא האפליקציה. אני מזמין אתכם להוריד את האפליקציה ציונית, אפליקציה לכל המשפחה. בואו לחוות ציונות איתנו.